אף אחד לא נולד מנהל כספים. גם אני לא. הכל בזכות קבלת ההחלטות הנכונות בזמן הנכון. כמו למשל ללמוד חשבונאות באוניברסיטת בר אילן. כבר בשנה השנייה של התואר הגיעו אלינו שותפים מהביג פור. בשלישית כבר סגרתי התמחות. איך לא? בביג פור. לא היה פשוט בבחינות ההסמכה, אבל המרצים עזרו לי, ממש עזרו לי. אני חושבת שהצלחתי בעיקר כדי לא לאכזב אותם. ואז התחלתי את ההתמחות. מרתק. כל יום בהתמחות למדתי משהו חדש. אחרי ההתמחות התחלתי מלמטה, אבל בחברה טובה. חברה ציבורית, דואלית, כל החבילה. העבודה מרתקת. ישיבות דירקטוריון בעמק הסיליקון. כנסים עם משקיעים פוטנציאליים. עבודה לא קלה. אבל רק ככה לומדים. אחרי 5 שנים זה קרה. מנהל של חברה בהליכי הנפקה קרא לי אליו לשיחה. שבוע לאחר מכן נכנסתי להיות מנהל כספים. מחלקה של 40 עובדים. גיוס משקיעים, נדל"ן מניב. לקוחות פרטיים ומוסדיים. בקיצור, עבודה עם בכירי המשק. בדיוק לזה הכינו אותי באוניברסיטת בר אילן. הם הכשירו אותי בצורה הטובה ביותר, ובזכותם הצלחתי. ובזכותם הצלחתי. ובזכותם הצלחתי.